זה הכביש גישה. פה הכניסה. אתם רואים שיש פה בית מגורים. זה השביל גישה. וגם בית כנסת. עכשיו אני מצלם כבר ממרכז בית הקברות, בית מגורים שראינו, השביל גישה, בית הכנסת, ואני אמשיך 360 מהמרכז. תראו את המנופים של השכונה החדשה, עוד מעט נצלם. נעלה. הבניינים הראשונים במרחק של פחות מ-200 מטר, בניינים של 34 קומות. ראינו פה 5 בניינים, שהבניין הקרוב ביותר פחות מ-50 מטר. מדהים. מבנים. ממש בניין מגורים שנמצא במרחקים ספורים. זה כביש שביל הגישה. עוד פעם בית כנסת. הולכים. בית כנסת. בית הקברות אמור להגיע עד לכאן. פה שימו לב, שכונה חדשה.